כי לא היה כיף. כי לא, תשמע, הילדים בעוטף, אני לא צריכה לספר, אני באמת... לפני שהיה אפילו... עוזי, תגיד, תוך כדי שאנחנו מתעדכנים בתוצאות של השיגורים האלה, אנחנו יודעים בכלל עוד כמה רקטות נותרו להם? תראה, אני לא לגמרי בקי במספרים, אבל 15,000 זה מה שהיה בתחילת, 15,000 רקטות בהתחלת הזה. לדעתי אנחנו כבר הרבה אחרי החצי. אז זהו, פה יש שאלה גדולה. בהכירי את החבר'ה האלה שוב, הם ישמרו לעצמם בכלכלת רקטות מאוד מאוד מפוקחת, קצת יותר משום שהם מבינים שישראל נעולה על מה שהיא בעצם נעולה, ושזה הולך להיות כנראה דבר יותר. תשמע, עומר, אנחנו הולכים לחוות את המלחמה הכי ארוכה כנראה בתולדות ישראל, כולל המלחמות של שנות ה-60 ושנות ה-70. אם צוק איתן היה 51 יום, אנחנו נקבל פה כנראה משהו הרבה, אבל אתה יודע מה, יותר ארוך. שחרור הייתה יותר ארוכה על זה. שאלה איך אתה בודק את זה, אבל בוא נאמר שאם אנחנו נדמה על ישראל הריבונית, זה בעצם הדבר שיש לנו כאן. כן, רגע, רק נעדכן, תכף אנחנו נחזור לדיון הזה, רק נעדכן לטובת מי שבדקות האחרונות יוצא מהמרחב המוגן, כמובן כמוכם ראינו ושמענו את האזעקות שהיו באזור השרון ובגוש דן, בדקות האחרונות, נכון לשעה הזאת, 2:36, אין עדיין דיווחים כלשהם, לא על נפילות ולא על פצועים, אבל כאמור, אלה רגעים מאוד מאוד ראשונים אחרי השיגורים הללו, אז לטובת מי שיוצא כרגע מהמרחבים המוגנים, הוא מתייצב מול הטלוויזיה כדי לחזור ולהתעדכן, נכון לשעה הזאת, אין עדיין דיווחים על נפילות או נפגעים, ותוך כדי שאני אומר את המילים האלה, הירי מתרחב קצת יותר,